שר הביטחון, השבק וצהל התנגדו, אבל הערב ראש הממשלה מקבל את המלצת השר לביטחון לאומי איתמר בן גביר, ובאופן יוצא דופן מחליט להגביל את עליית ערביי ישראל להר הבית ברמדאן. דברים שאומר קובי שבתאי, המפכ"ל, היום מי שאחראי לאינתיפאדה הזו הוא איתמר בן גביר. הממשלה החדשה עוד לא בת שבוע, וכבר מעוררת סערה מדינית בחסות השר הטרי בן גביר שעלה הבוקר להר הבית. ארצות הברית אמרה כי פעולות שמערערות את הסטטוס קוו במקומות הקדושים בירושלים אינן מקובלות. Mr. Netanyahu has been unable to really contain Mr. Ben Gvir. הנחיתי את המפכ"ל להיות ערוך לתרחיש כמובן של שומר חומות 2 שלדעתי הוא בפתח, והנחיתי את המפכ"ל להיות ערוך לתרחיש עוד פעם של פריצות לתוך היישובים. כל מערכת הביטחון, כולל שר הביטחון, מתייצבים בעצם נגד העמדה של השר בן גביר. הכנסת הר הבית למשוואה יכולה להצית מלחמת דת.